אוקיי, יש לנו כבר 64 אנשים שרואים טוב, אותנו. אז שלום חברים, שלום תת-אלוף בדימוס אמציה חן, שלום דוקטור חיים אסא, שלום טוב. דוקטור משה ברנד, שלום דוקטור יוסי שניר, שלום אלכס צייקין. אנחנו 6 שבועות אחרי השבת השחורה והתחלת מלחמת חרבות ברזל. והרושם הוא שלפחות בשיח הציבורי בכלל שכחו מהמלחמה, והנושא העיקרי הוא החזרת החטופים, כשהטיעונים שנשמעים הם עכשיו, אתמול, אין שום דבר אחר, צריך לעשות את הכל וכיוצא באלה. מעבר כמובן לסבל של המשפחות, יש לזה גם משמעות אסטרטגית, כי זה פחות או יותר מלמד איך החברה הישראלית מוכנה למלחמה, כי כמו שאמר חיים מסה באחד הפגישות הראשונות, בטח זוכר, שהמודל של מה שקרה עכשיו זה המלחמות בעתיד. אז אם זה המלחמות בעתיד, גם בעתיד יחטפו ילדים וזקנים ונשים וגם יאנסו וגם יחתכו בכל אופן במזרח התיכון, ואם אנחנו רוצים אפשר להגיד להמשיך ולשרוד צריך, אני הייתי אומר, להיות קשוחים ולא לנהל את האסטרטגיה על פי נגיד רגשות אמוציונליים. אז זה ההקדמה שלי, והראשון כרגיל זה תת אלוף אמציה חן. מה יש לך להגיד על 6 שבועות, על אופן ניהול המלחמה בכל הנושא של החטופים? בבקשה, אנחנו כל אחד סיבוב ראשון 10 דקות, סיבוב שני 5 דקות, ואחר כך תשובות לשאלות של אנשים ברשת. פצי, בבקשה. הנה, אתה כבר בפתיחה ציינת שתשומת הלב היום היא בעיקר בסוגיית החטופים, ואני דווקא בחרתי היום להתחיל בסיבה לאסון. אני אפנה את תשומת לבכם לעובדה, וזו עובדה שעליתי עליה במחקר ארוך מאז כיפור, סופו גם הגשתי למטה הכללי, קיבלתי מנדט להכין תוכניות לצבא אחר. אבל במהלך המחקר עלתה לעיניי העובדה שבצהל יש שתי הוויות חיים. אחת מוגדרת כשגרה, למרות שישראל מאז הקמתה מצויה במלחמת התשה מתמשכת, אבל מגדירים אותה כשגרה. ובאופן שונה לחלוטין, רואה המטה הכללי את רמת הטיפול במשמעת, המשמעת המבצעית, נוהלי עבודה וכדומה, באופן שונה לחלוטין מהשגרה במצב של מלחמה. הבעיית השגרה, וכולכם הרי מכירים את ביקורות מבקר המדינה, מבקר ועדת חוץ וביטחון, האלוף איציק בריק ועוד אנשים שביקרו את המערכת, וציינו, וכל שציינו כמובן ציון לגבי השגרה, על חוסר תרבות ארגונית, על משמעת מבצעית לוקה, וכמובן תקלות מבצעיות מתקלות שונות. למזלנו, אני אומר למזלנו וזה עכשיו, הכללים בזמן מלחמה הם שונים לחלוטין. הם יותר מבצעיים, הם יותר בסדר, הם יותר מחייבים תכנונים ובקרה והפקת לקחים עד כאן. וכל שמאפיין מלחמה, ולכן באופן מוטעה לדעתי, הראייה הזו שצה"ל
היא משתנה ב-180 מעלות, זו הטייה. זו הטייה. הסיבה כאמור היא בנוהלי עבודה בזמן מלחמה. נוהלי עבודה במלחמה, למרבה הצער, ובאופן שוגג, מטעה ונזיק, שונים לחלוטין מנוהלי העבודה בימים של שגרה. צריך לשים לב לעובדה, אורי, אתה דווקא מומחה בעניין, שבימי השגרה, באופן קבוע בכל מלחמות ישראל, התקשה המטה הכללי להכין כהלכה את הצבא למלחמה. אנא, נעבור בערב על מלחמת ששת הימים, ב-15 למאי מצאנו את עצמנו, 67 כמובן, מצאנו את עצמנו חדלי תוכניות מבצעיות, חסרי מיומנות ואימונים, שרק בזכות פסק הזמן שהפסיק הדרג המדיני, יכולנו למלחמה ההיא ועוד איך יכולנו. הוא הדין לגבי כיפור, כשפרצה או בסמוך לפריצתה נוכח המטה הכללי, ששכח להכין את צהר להגנת סיני, הבקעה ורמת הגולן. על מלחמת לבנון השנייה אין מה להוסיף, זולת העובדה שכל אחד מאיתנו התייחס לביצועים כצי החלמאות, כביטוי לחובבנות במיטבה, ולמרבה הצער, באמת למרבה הצער, בעבור שנים לא רבות, וכתוצאה מאי הפקת לקחים, גומד השיא הזה שנתנו למלחמת לבנון השנייה, לפתי גרגר של חיטה מצומקת, נוכח האסון הנוראי שקרה לנו בשבת השחורה. והכל תולדה של הוויית השגרה, הוויה שלא די בה, אלא הכנסנו בתוך תוכה את מה שנקרא סוגיית המבט, של עצמה באה לתת מענה ענייני לסוגיות מאוד ספציפיות, אלא שאלה, כתוצאה מהמיוחדות של המב"ם הזה, הפיל על עשרות תחומים בפעילות הצבאית, בעיקר בנושא הקפדה על משמעת מבצעית, והתוצאה בלתי נמנעת באה למרבה הצער בשבת השחורה. מילה על המתרחש, כבר אמרתי ואמר את זה עוד פעם ופעמיים, מה שקורה בשדה הקרב הוא ללא ספק מרשים. ללא ספק התיאור הבינדרואי הוא הגשמה ממש של השילוב העולם את הקרב המשולב, אמנם באיחור של 76 שנים, אבל עלינו להצטנבר מההצלחה, שהרי מדובר, כאמר, כפי שנאמר כבר פעמיים, המדובר בתא שטח קטן ובזירה שהתחככנו בה מאז 2008 בעופרת יצוקה. ייתן לחברים לדבר? כן. דוקטור חיים אסף, בבקשה. טוב, קודם כל, הותרו לפרסום 6 לוחמים שנפלו ביממה האחרונה, 2 הצנחנים, כלומר, צנחנים החליפו כנראה את גולני ואת גבעתי, 6 נופלים. אני חושב שזה הרבה. אני מאוד מקווה שאנחנו לא נכנסים שם לאיזה מלכודת בסוג עיראק. נכנסנו בקלות, יחסית,
ועכשיו ניתקע שם. אני מאוד מקווה שזה לא קורה. נורא עצוב, אני נורא עצוב, אני בקושי יכול לדבר, כי נכנסתי להלם מהמספר הזה. ואני חושב שאנחנו צריכים להבין שקרה כאן, זה לא רק העניין הזה של השבת השחורה. ישראל עומדת מול, בחיכוך, מול שני ארגוני טרור, שהחליפו למעשה מדינות שלחמו בישראל. מי שלוחם בישראל היום זה שני ארגונים, ארגון אחד הוא ארגון טרור, השני הוא ארגון גרילה בטרור, זה החיזבאללה, והם שני פרוקסי של איראן. אחד יותר ואחד פחות. מה זה אומר? זה אומר שני דברים. אומר שקודם כל, מושג ההכרעה הוא מאוד בעייתי. כי תפיסת הביטחון של ישראל, אותה תפיסה שכתב בן גוריון, היא התבססה על ההכרעה. היא המוקד שלה, היה הכרעה ובשטח האויב, ומהירה. מתברר שלא מתברר, אנחנו יודעים שלהכריע ארגון טרור, זה סיפור. זה לא הכרעה רגילה, אין הכרעה. אתה צריך להרוג את כולם, אתה לא יכול להרוג את כולם. והעמידו אותנו פה בדילמה שלא כל כך שמנו לב אליה, לדעתי, כי אנחנו עובדה שאנחנו מוכנים לחיות, היינו מוכנים לחיות, אני לא יודע אם נהיה מוכנים לחיות, אבל היינו מוכנים לחיות, מול ארגונים שהגבול הבעייתי שלנו, הגבול החיכוכי שלנו, היה איתם דווקא, ולא עם מדינות כמו סוריה נגיד, או שאיתם אנחנו מצאה מלחמה, אבל לא ירדן ולא מצרים. ויש לזה משמעות. המשמעות היא שאני חושב שהמשמעות הדרמטית היא שישראל צריכה לשנות תפיסת הביטחון שלה. אבל היא צריכה לשנות אותה עכשיו. היא צריכה לעבור לתפיסה שהיא לא מגיבה רק למה שקורה, אלא היא יוזמת. היא יוזמת את הדבר הבא. לחסל, למוטט, למחוק ארגוני טרור או גרילה, זה קשה, זה לא קשה, זה כמעט בלתי אפשרי, אלא כדי אתה עושה את זה בשנים. מה שמדינת ישראל צריכה לעשות, וזה בשונה ממה שהיה עד היום, היא צריכה ליזום הורדה משמעותית של היכולות של הארגונים האלה בכל תקופת זמן, ביוזמתה, ולא כתגובה לשום דבר. כלומר, עד עכשיו אנחנו הגבנו. ירו טילים, גנבו ילדים, אנסו, הגבנו. אנחנו לא צריכים להגיב יותר. אנחנו צריכים ליזום מדי תקופת זמן, לא ארוכה, שנה, שנתיים, כל פעם, כל תקופה כזאת, ליזום מכה שאנחנו נותנים לארגונים האלה, כשאנחנו יודעים גם לשמור על עצמנו. זה לא פשוט לתת מכה. לתת מכה לחיזבאללה זה לא טריוויאלי, זה לא מחר בבוקר הולכים נותנים מכה. ישראל צריכה להרים את יכולת ההגנה שלה, איך אומרים, מיה של מיה, להיות מאוד מאוד בטוחה בעצמה, ומדי פעם להוריד את היכולות של הצד השני כך, שהוא לא יוכל להפתיע אותו יותר עבר. בינתיים, כמובן, אני דיברתי עכשיו על סטדי סטייט, המצב יציב. מצב יציב זה מצב שבו אנחנו, אחרי המלחמה הזאת, ואחרי שכבר מצאו איזשהו פתרון מי ישלוט בעזה וכו', אז בסטדי סטייט הזה גם אנחנו צריכים לדאוג שהיכולות שלהם לא יגדלו. אם הם יגדלו, אנחנו צריכים מדי פעם להקות בהם. זה שינוי מהותי בתפיסת הביטחון. זה אחד. שתיים, כלומר, זה לא הכרעה, זה מיתון. מיתון רציף לאורך זמן יזום על ידינו. דבר שני, אני מוכרח לדבר על המצב סיום.
יש ויכוח היום, מצב הסיום צריך להיות, צריך להביא לכך איזושהי קומבינציה בינלאומית שמכילה את מצרים, בעיקר את מצרים, ירדן, ועוד כמה מדינות פה באזור, שיעבו גוף בינלאומי שינהל את עזה, ינהל אותה, אני מתכוון בעיקר בנושא אחד קריטי שנקרא בקרת נשק, כאשר במקביל אליו גוף פנימי של בירוקרטים ינהל את עזה, את החיים השוטפים שלה. כלכלה, מחירות, בנקים, בטיח, ביוב, פנימי, כמובן שלא יש שם שום חומסניק. אני חושב שזה מאוד חשוב שזה יקרה, ושאנחנו נבין לאן אנחנו הולכים. דבר שלישי שאני רוצה לדבר עליו, למרות שאין לי כוח לדבר עליו כך, ואין לי מצב רוח לזה, אבל אני מרגיש שאני חייב. תראו, מתחיל להיות, אני רואה, שומע רעיונות ברדיו ובטלוויזיה, ואני שומע אנשים מהממשלה ומהקואליציה הימנית, מהקואליציה של הממשלה הזאת, מאשימים את אוסלו ומאשימים את שרון עם ההתנתקות, וגם שמעתי מאשימים את הפגנות קפלן במה שקרה. אני חושב שזה חוצפה ושעוריה וזה בלתי נסבל. ואני יודע שאנחנו לא אומרים על זה עכשיו, אבל אני חייב, כי אני שומע את זה כל הזמן. זה לא נגמר. אני בטוח שיוסי יעזור לי. אוסלו לא טיפלה בחמאס. החמאס היה מחוץ לאוסלו. זה דבר ראשון. כל אלה שתועקים אוסלו, מה אוסלו? מה לאוסלו ולחמאס? שום דבר, ההפך. אם היינו מצליחים להוסיף את אוסלו להסכם ולהפוך אותם לגוף פוליטי, המצב היה אחר לגמרי. מה שאני אומר עכשיו, לא מכירים הרבה אנשים. אתם כל הזמן חושבים שאוסלו זה כל מיני אנשים שהוא ממשרד החוץ, אז זה לא נכון. מי שבסוף, בסוף, עשה את אוסלו, זה רבין. עכשיו, החמאס לא רצה להשתתף בחגיגה הזאת, הוא לא היה בעניין הזה, הוא היה נפרד, הוא רצה להישאר גוף צבאי, טרוריסטי, שדורש את סילוקנו מכלל מהמזרח התיכון. כלומר, לחמאס ולאוסלו אין קשר. לגבי התנתקות, אני כבר אומר לכם, אם היה דבר דומה, אם לא היינו עושים את התנתקות, נצרים וכל היישובים שהיו שם, היו שם נשחטים, לא 200, כולם היו נשחטים. אי אפשר היה להגן עליהם כבר, גם אז כבר אי אפשר היה להגן עליהם. לכן, כל הדמגוגיה הזאת היא חוצפה. מה שקרה, אנחנו יודעים מה קרה, כולנו יודעים מה קרה, ואלה שמנסים לזרוק את זה אחורה, אז אני מציע להם שימשיכו למשה רבנו, אני חושב שמשה רבנו מאוד אשם במה שקרה, כמעט באותה מידה. לא רק הוא, גם משה רבנו, אפילו אברהם, אבינו, האביו של יצחק, סבו של יעקב, גם הוא אשם. אז אני מבקש, אני רוצה לומר את הדברים האלה, כי כל אלה שתוקים אוסלו והתנתקות, הם לא יודעים על מה מדברים, הם סתם מקשקשים, וחבל על הזמן, חבל על הקטע הזה. עכשיו, אני חושב שזו תקופה מאוד קשה, אנחנו צריכים להיות מאוד על המשמרת, אני עובר נושא, אני אומר לכם שוב, 6 נופלים, היום זה הרבה מאוד, זה אומר שיש שם קרבות קשים, עזים, 6 נופלים זה אומר לפחות עוד 20 פצועים, אפילו קשה, ואני יודע שיש כאלה, ואנחנו צריכים, איך אומרים, להתכווץ, ולעשות הכל, ולהיות מוחדים, ולא להשים, לא את אוסלו, ולא את סבתא שלי, ולא את אף אחד, אנחנו צריכים להחזיק ידיים, ולראות איך הדבר הזה נגמר. דבר אחרון שאני רוצה לומר, אסור לתת למערכה הזאת להיות יותר מדי ארוכה. אגב, זה מה שהם מחפשים. הם מחפשים לדמם את האזור הזה. הם מחפשים שאנחנו ניכנס לתוך בוץ מדמם, שנחזיר ארונות הביתה כל יום, כמו שהאמריקאים עשו בעיראק. אנחנו צריכים מאוד מאוד להישמר מהדבר הזה.
וזה קשור לחטופים. כלומר, אם אנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים להחזיר את כולם הביתה, האסטרטגיה של הטיפול בחמאס עולה על כל שיקול אחר. זו דעתי, ולא רק דעתי. תודה. טוב. דוקטור משה ברנד, בבקשה, 10 דקות. אוקיי, אני רוצה להתחיל עם ההערה הראשונה של אסא ולתקן אותו. אסא, לא 6 נופלים, 1,500 נופלים. 1,500 נופלים. זה המספר שאתה צריך לומר, כן? עכשיו, לגבי הטענה שבעיניי, שאני לא מצליח פשוט להבין אותה, אי אפשר להכריע ארגוני טרור. F-35, צוללות אטומיות, צבא מצויד ב-3,000 טנקים, ויש לי איזה ארגון של יחפנים שמונה לא יודע כמה, ואני לא יכול להכניע אותו. בשביל מה אני מממן את כל הצבא הזה לכל הרוחות? כן. עכשיו, אני אומר, בוא נעשה איזה תרגיל מחשבתי. נניח שעזה הייתה בניו מקסיקו. נניח שעזה הייתה, אני יודע, בסקוטלנד. מה אתה חושב שהבריטים או האמריקאים היו עושים באותם? הם היו שושבים והיו שפוחתים להם 1,500 אנשים. מה הם היו אומרים? אי אפשר להכריע ארגוני טרור? מי בכלל? איזה מין סוג של טענה זה בכלל? עכשיו אני רוצה... טענה שתוכח במציאות, עזוב, ברן, תן למציאות. נוכיח מי צודק, עזוב, זה... מה זה מי צודק? חיים. רגע, מה זה מי צודק? חיים, ועכשיו לגבי... בוא נראה מה יקרה בעוד חצי שנה. מה זה, מה זאת אומרת, מה יכול לקרות עוד חצי שנה? שהדעה שלך תנצח, אני בטוח. אני בטוח שהדעה שלך תנצח, מה אתה חושב? כמו שניצחת באוסלו. ועכשיו אני רוצה להסביר משהו, להגיד משהו לגבי אוסלו, והתנתקות. חיים, מספיק. חיים, תן לו לדבר. אני יכול לדבר שנייה. אני רוצה לומר משהו לגבי אוסלו. אני מעולם, אני לא חושב שמה שקרה כאן זה ניצחון של הימין על השמאל. אני מעולם לא השתמשתי בביטוי פושעי אוסלו, כל הדברים האלה. מי אמר שעשית? חיים, תפסיק. לא, אני מנסה לומר משהו. מפני שאני חושב שאוסלו, קודם כל אני חושב שאוסלו הייתה בקונצנזוס, זה דבר ראשון. ודבר שני, הימין מעולם לא הציג אלטרנטיבה. מה שהימין אמר זה לא. אנחנו מתנגדים, זה יהיה מסוכן וכל, בעיניי, ולכן, הסיפור של אוסלו ושל ההתנתקות, וכאן אני בא בטענות לפאנל הזה כולו. אני חושב, אמרת שצריך לחזור למשה רבינו, לא למשה רבינו צריך לחזור, אולי צריך לחזור לתוכנית החלוקה, אני לא יודע למה. אני לא יודע למה צריך לחזור. אבל הפאנל הזה מסרב בתוקף לדון בבעיות יסוד. אתם לא דנים בבעיות יסוד, אתם רושפים אש על ישראל. היא לא בסדר, אין כאן אנשים חכמים, הצבא לא זה. מה נפלא גורלנו וגורל אנשי אומות אחרות? למה אצל כל העמים זה בסדר ואצלנו כל העסק הזה דפוק? מה השאלות יסוד? אנחנו יצרנו מדינה, ואתם מסרבים לדון כאן, מדינה שאין לה גבולות, מדינה שאין לה חוקה, כן? מדינה גם לדעתי שאין לה עם. כל הדבר הזה תלוי לחלוטין באוויר. ולכן מה שנדרש זה לרדת מכל הסיפורים, ואני כאן מזדהה עם מה שאומר חיים. אני לא רוצה להיכנס למריבות בין השמאל לימין על אוסלו ועל זה, מפני שאלה נובעים מבעיות שורשיות של ישראל. בעיות שורשיות של ישראל, של עד היום... לא, והן לא זוכות לטיפול בפאנל הזה לחלוטין. שאלות של זהות, שאלות של גבולות, שאלות של חוקה. כל הדברים האלה לא מתעסקים איתם. אוקיי, זה מה שיש לי להגיד כרגע. יוסי, בבקשה. כן, רק משה ברנק, יש פאנלים אחרים שמתעסקים עם כל ההיסטוריה והחלוקה וכל מה שאתה מעלה. זה פאנל יותר מעשי שמשתמש את הזמן עכשיו לא ל... ביקורכים שלך שאין עם פה בישראל, אין גבולות בישראל, איפה אתה לוקח את כל הדברים האלה, אבל לא משנה כרגע בכלל. אני בנושא של חיים, אני מאוד מצדיק אותו עם הסיפור של, שכל היזמות שאנחנו ניזום בנושא של ארגוני הטרור, זה לא יכול להיות שכל פעם הם יוזמים.
הם יוזמים עלינו. אנחנו צריכים מעכשיו לדאוג שהם יהיו ברמה מסוימת כל הזמן, לאחר שכל מיני דברים שאני עוד מעט אדבר עליהם יתבצעו. ולא רק אחרי שהכל יתיישב, הכל יהיה בסדר, אלא עכשיו. אני לא מבין עכשיו מדוע מדינת ישראל, אחרי שפינתה רצועה של 8-10 קילומטר, אני לא יודע כמה, של תושבים, 60,000 תושבים מהצפון, היא לא דורשת אותו דבר שאותם 60,000, 80,000 בצפון, בדרום לבנון נתפנו עכשיו, כדי שנוכל לעבוד שם בשקט. אנחנו פינינו כדי שהם יוכלו לעבוד פה בשקט ושאף אחד לא ייפגע. אנחנו רוצים עכשיו שהם יתפנו. למה אנחנו לא דורשים שהם יתפנו שם? להגיד עכשיו לדרום לבנון, תעופו עכשיו למעלה, תתחילו לעוף. אנחנו לא רוצים מלחמה, אבל תתחילו לעוף לביטחונכם, תפנו את הארץ עד לליטני עכשיו. למה? למה אנחנו לא אומרים את זה? טוב, אמירה לא מספיקה, צריך לעשות משהו. מה? אמירה לא מספיקה, צריך לעשות. אמירה מספיקה, תתפזר קרוזים, כמו שעשית בעזה, תפזר קרוזים, תעיף כמה בומבות באוויר, תתחיל להפחית, תוציא אותם משם. למה הם צריכים להיות שם עכשיו? למה הם צריכים להפריע לנו בכלל? יודעים את זה, לעשות את זה. לא פעם אחת עשינו את זה, ופינון אזורים שלומים, אזרחים, שיפנו את האזור קצת. טוב, אני רוצה, למרות היום הקשה באמת, באמת שזה משפיע, אני רוצה לדבר קצת על אסטרטגיה. חוזרת ועולה התביעה מצד ארצות הברית למדינות אירופה, מה קורה אחרי? תנו איזה מתווה, תנו איזה תכנון של יום אחרי. עכשיו, אני לא מבין למה אנחנו לא נותנים איזשהו מתווה נורמלי. למה אנחנו לא נותנים? מה? כל מתווה מתגשם ב-100%, לא יהיו 10 פעמים שינויים, אבל כל הזמן יש דרישות. אתם, אוקיי, אתם תחריבו את החמאס, אנחנו מסכימים שתחריבו את החמאס, אנחנו מסכימים לזה ולזה. מה קורה אחרי? אנחנו לא מדברים. אז ראש הממשלה אמר שצהל יהיה נוכח בעזה ככל שידרש, וכן שהרשות הפלסטינאית לא תורשה לחזור לשם. מכאן שאני מסיק שהטיפול ב-2.3 מיליון איש, וזה לפי הסטטיסטיקה האחרונה 2.3 מיליון איש, זה יהיה באחריותנו, ואחר כך אנחנו נמסור את זה לאיזשהו גורם נעלם שאנחנו לא יודעים בדיוק מה הוא, מה מהותו, וניתן את זה לטיפול. זה אומר שהמצב הזה יכול להימשך שנים, הממשל הצבאי הזה יימשך שנים. עכשיו, כל מצוקה אזרחית, כל אסון הומניטרי יהיה באחריותנו. התוצאה זה נטל אסטרטגי שיסבך אותנו להרבה שנים עם ארצות הברית וכל העולם כולל מדינות ערב המתונות, אני מדבר. תראו, בנוסף לכל הקונספציות שקרסו בשביעי באוקטובר, קרסו עוד איזה שתי קונספציות קטנות, הייתי אומר. הקונספציה הראשונה הייתה החמאס הוא נכס, ואנחנו מכירים את ההמשך, והרשות היא נטל. הקונספציה השנייה שקרסה, ואני קונצה לה הקונספציה היהירה, שמישהו ישמיע אותה, נמצאה דרך לשלום עם העולם הערבי, ללא הבעיה הפלסטינאית. לא צריך, אנחנו לא צריכים להתחשב בפלסטינאים יותר, יש לנו דרך, אנחנו עוקפים אותם, עושים שלום עם האמירויות, עושים שלום עם סעודיה, לא צריך את הפלסטינאים, הם שקופים, נשכחו. זה קרס. הפלסטינאים לא שקופים, הם לא נשכחו, הם הזכירו טוב מאוד מי הם בשטח. עכשיו, אין סיכוי בעתיד שארצות הברית לא תהיה שותפה ומעורבת בהקמת מסגרת כזאת או אחרת בתום תהליך החרבת החמאס. אם הוא יוחרב. קודם כל, ארצות הברית רוצה לבסס את מעמדה פה באזור, מול הציר של סין, רוסיה, טהרן,
אנחנו ראינו שהיא כמעט עזבה את האזור, ארה״ב רצתה לפנות את כל הנכסים שלה, לא לפני הרבה זמן. ועכשיו היא פתאום בכוחות אדירים. מה קרה? רק ישראל? רק אנחנו? לא. שתי מנוסות מטוסים, צוללות גרעיניות, טילי אישיות, בכל מיני מקומות. זה לא רק בשביל ישראל, להגן על ישראל. זה כי ארה״ב רוצה לבסס את מעמדה חזרה במזרח התיכון. עובדה שיש קצת הזכה של האוקראינים שמקטרים בנושא. עכשיו, מצד שני, אם ארצות הברית רוצה לבסס את מעמדה פה, אין שום סיכוי שהרשות הפלסטינאית לא תהיה בתמונה. אין שום סיכוי שהפלסטינאים לא יהיו בתמונה שארצות הברית תרצה לסדר בנושא של עזה, ביום של אחרי. מי שחושב אחרת שהפלסטינאים לא ישתתפו בכל הסיפור הזה, אני חושב שהוא עיוור לחלוטין, וזו בדיחה אחת גדולה. אז תיקחו בחשבון שבעתיד, גם ארצות הברית תהיה מעורבת, גם מדינות ערב יהיו מעורבות, וגם הרשות הפלסטינאית, ואין שום סיכוי שלא. עכשיו, אני חושב באמת שצריך לקדם אסטרטגית יציאה מהמלחמה בתיאום מלא עם ארצות הברית. אי אפשר לקדם אסטרטגית יציאה בלי ארצות הברית, וקיומה של המדינה, אני חושב, אנחנו, המצב הקיומי שלנו תלוי בארצות הברית עכשיו. אנחנו לא יכולים למנוע ממנה לא לעשות את זה. לכן אני חושב שצריך להחזיר בצורה מדורגת את הרשות לעזה, זה ייקח שנים, וזה ייקח עם הרבה תחנות בדרך, צריך להחזיר אותה. רצועת עזה תהיה אזור מפורז, והרשות תקבל שם אחריות אזרחית על כל התחומים, כשאנחנו תהיה לנו את המחויבות הביטחונית, ואנחנו נהיה שם מבחינה ביטחונית. אנחנו ברור שצהל לא יוכל לקיים שם אחיזה ביטחונית, בלי שתהיה שם איזו רשות אזרחית שתטפל בזה. ושום, אף אחד לא יסכים שתהיה שם רשות בינלאומית רק, רשות של האום רק, יהיה חייב להיות אלמנט של הרשות שם. עכשיו, פה אנחנו נתקלים בבעיה הגדולה ביותר. הרשות, סמוטריץ', בן גביר, וכל השותפים בחיים לא ירצו את הרשות בתוך עזה. לא ירצו לשתף פעולה עם האמריקאים. הם פשוט, נתניהו סגור, מחושק על ידי שני החברים האלה וכל החבורה שמסביב, והם לא ייתנו לו לשתף פעולה עם האמריקאים בנושא הזה של הכנסת הרשות. ואם לא יהיה שיתוף פעולה של של האמריקאים והכנסת הרשות, תהיה בעיה גדולה, ואנחנו נמצא את עצמנו בצד האחר. לכן אני אומר לראש הממשלה, תתעשת, תן לחברים האלה איזה שתי סתירות ותשים אותם במקום, כי אחרת לא יצא פה כלום. אני אומר לכם את זה. יש לי עוד דקה? יש לך פחות דקה, אתה כבר ככה עברת, אבל כל פעם מישהו אחר עובד. בסדר, אז אני משאיר את הסיבוב השני. אלכס צייטלין, כן. כן, אני רוצה בקצרה כמה דברים. א', באמת, אם אנחנו מסתכלים על המקרה שיכול להיות הכי דומה לעזה, אני באמת לא יכול לחשוב על משהו אחר חוץ מרוסיה והצ'צ'נים. כי יש הרבה ארגוני טרור שהעולם מתמודד איתם, אבל באמת צ'צ'ניה מייצגת מקרה מאוד דומה, גם אפשר להגיד פעילות של וחביטים, כן, שהם סונים קיצוניים, אפשר להגיד קשורים לאל-קאידה, כן, בצורה כזאת או אחרת, שהשתלטו על שטח די גדול, אוכלוסייה מאוד עיקשת עם מסורת של לחימה, מאוד מסוף מאה ה-18, נודעים כלוחמים גדולים, יש להם קשרי משפחה, חמולות, שם זה נקרא בצורה אחרת, אבל זה מאוד דומה. היה מאוד לא פשוט לפצח את זה מבחינת רוסיה ולפתור את זה. ושם הם עשו באמת שני דברים שאני חושב שאנחנו מתרכזים תמיד בדבר אחד, כן? זה להפעיל הרבה מאוד כוח, ורוסיה אכן
כמה שהיא יכלה בשנות ה-90, היא הפעילה הרבה מאוד כוח, וראינו את גרוזני בירת צ'צ'ניה הרוסה, כמעט אין בניין שלם שם. אבל יחד עם זאת, היא גם הביאה הצעה, כן, לצ'צ'נים, להפוך לאליטה רוסית, אפשר להגיד, כן? והם מצאו בני ברית, כן? הם לא הביאו, הם הרגו את כל מי שבאו מבחוץ, כן? כל אותם אמיסרים שהיו מבחוץ, רוסיה רדפה והרגה אותם. בניגוד למה שאנחנו עשינו בהסכם אוסלו, כן? כשאנחנו הבאנו את הארגון הזה מבחוץ. הם הלכו, מצאו כוחות מקומיים שם שנענו להצעה, והיום אפשר לראות גם שזה מקום שהוא פורח, כאילו מבחינה כלכלית, רמת החיים שם היא גבוהה, וכל אחד יכול להיכנס בגוגל, פשוט לראות תמונות איך נראית היום גרוזני, כן? בירת צ'צ'ניה. וגם חוץ מזה אנחנו יכולים לראות איך האנשים האלה הגיעו ממצב שהם הרגו, עשו טרור, עשו דברים זוועתיים, דומים דרך אגב למה שאנחנו עכשיו ראינו בשביעי לאוקטובר, איך ממצב הזה הם מגיעים תוך 20-20 ומשהו שנה, שהם למעשה הגוורדיה העילית של פוטין, שהם הולכים ועושים מה שהוא צריך. זאת אומרת, יש פה כברת דרך מאוד גדולה. השאלה היא אם אנחנו יכולים ללמוד מזה. כן, דרך אגב, יש גם דברים דומים שהיום נעשים בסין, כן, עם האוכלוסייה המוסלמית, אבל אני פחות בקיא בדברים האלה, לכן אני יותר נזהר מלהיכנס לדוגמאות האלה. אבל אלה לדעתי הדוגמאות. ואני פה, בהרבה דברים אני מסכים עם יוסי סניר, אבל לגבי לתת את עזה לאשף, אני לא מסכים איתו. אני לא חושב שאשף בכלל הוא פתרון לבעיה. צריך להבין שההסתה, השנאה הזאת, היא כולה נובעת מאשף. כן, לא חמאס המציא את הדברים האלה. וגם חומרים אנטישמיים שמופצים בכל העולם היום, במימון אשף ובעידוד אשף, וגם החומרים האנטישמיים שלומדים בעזה, ילדים, הם דברים שאשף מפיק ומפיץ. אז אני חושב שהמסקנה שלנו צריכה להיות שאשר במצבו הנוכחי, אם הוא לא משנה את דרכיו, אנחנו אסור לנו להשלים עם הדברים האלה. אסור לנו להשלים עם האנטישמית, ואני גם לא מתלהב ממש מאבו מאזן, כן, עם הדוקטורט בהכחשת השואה. אני לא חושב, די, מספיק, מספיק עם האנשים האלה, אני באמת חושב שנעשו פה טעויות. אני לא הייתי אף פעם חסיד של הסכמי אוסלו, אני גם היום לא חושב שזה היה נכון, ולהמשיך עם זה עוד ועוד ועוד, שאנחנו רואים שזה לא מוביל לשום מקום, אני חושב שאנחנו חייבים לעצור ולהגיד מספיק עם אשף, גם ביהודה ושמרון וגם בעזה. תודה. טוב, אז אני רוצה להגיד כמה מילים על הצד התרבותי של הביטחון, ולעשות השוואה בין קבוצת הלחץ, אפשר להגיד, היום אני שמעתי את אחת הדוברות של קרובי, הורי, אחי החטופים, שהיא אמרה שיש עכשיו צבא נוסף, לא רק צהל בעזה, אלא יש צבא. זאת אומרת, אנחנו ואלה שתומכים בנו, וכשהמילואים יחזרו הם יצטרפו אלינו, וכיוצא באלה. והאמת שיש דוגמה. יש דוגמה, תמיד אם אתה רוצה לנתח משהו, כדאי לקחת איזושהי דוגמה רלוונטית, אבל לא אקטואלית. והדוגמה הרלוונטית והלא אקטואלית, זה ארגון ארבע אמהות. והארגון הזה ארבע אמהות שהתחיל בקטן, פה במקרה הזה התחיל בגדול, אבל אני מדבר על הצד התרבותי, אז זה לא כך משנה גדול או קטן, התחיל בקטן, הצטרפו אליו, הצטרפו והצטרפו, ומה שאמרה האימא שדיברה היום, זה מה שהיה בשנות ה-90. הייתה מפלגת ארבע אמהות, ומפלגת ארבע אמהות היא בעצם קבעה את האסטרטגיה. עכשיו תראו כמה מילים על העתיד. באים אנשים ואומרים, וגם חיים מסה אמר עכשיו, שצריך שלא יהיה עלינו איום, לא יהיה איום, זאת אומרת שצריך שיהיה איזה שטח מפורז, איזה מין אזור שבו לא יהיו מחבלים. אבל חברים, זאת הייתה האסטרטגיה ב-1970, בעקבות ספטמבר השחור, כשערפאת
ואש"ף עברו מירדן לפתח להן, זאת אומרת לדרום לבנון, ואז אנחנו הקמנו את רצועת הביטחון, ורצועת הביטחון פלוס מינוס החזיקה מעמד עד שברחנו משם, ברחנו משם. עכשיו, כשאני אומר ברחנו, זה לא אומר שצריך היה להישאר, זה לא אומר שצריך היה להישאר. כמו שהמורה שלי בעניין הזה, אמציה חן, היה לנו דיון בנושא, והטענה שלו הייתה צריך היה לצאת, צריך היה שנגיד הכוח שהיה שם של, אני יודע, רב סרן חדד, ואחרי זה היה אנטואן לחד, ואחרים, צריך היה רק שיהיה יותר חזק קצת, ולתחזק אותו, וצריך מדי פעם, כמו שהייתה לי שיחה עם פצי שהוא אמר, מדי פעם לעשות, לבוא לשם ולעשות את מה שחיים אסה הציע, זאת אומרת ליזום דברים, אבל את זה לא עשינו, את זה לא עשינו. למה לא עשינו, חברים? בגלל ארבע אמהות. זאת אומרת, פחות או יותר אנחנו, ונדמה לי שאמרתי את זה אולי בפגישה הראשונה בינינו, אנחנו חברה לוחמת עם תרבות של שלום. עכשיו, חברה לוחמת עם תרבות של שלום, תרבות חומרית הדוניסטית, תרבות, אני יודע, של אומנות מפותחת, וכמובן דברים אחרים, היא חברה שלא יכולה להילחם. היא לא יכולה להילחם, כי היא קבוצת, היא גם האליטות. והאליטות האלה הם גם ארבע אמהות באו מהאליטות, ואלה שתמכו בהם באו מהאליטות. לא לדבר על זה שגלעד שליט, גלעד שליט, חברים, זה מפלגה, הייתה מפלגת גלעד שליט, ומפלגת גלעד שליט לא נתנה לחיות במדינה הזאת, עד שלא יחזירו את שליט, ויתנו את סינואר ואחרים לעשות את מה שעשו. כל הדברים האלה, אני בזה לא בא ואומר מה צריך לעשות, אני לא בא ואומר שצריך להישאר בדרום לבנון או לא להישאר, צריך להישאר בעזה או לא להישאר בעזה, אלא אי אפשר במדינת השלום שלנו לקיים אסטרטגיה, נקרא לזה אקטיבית, אפשר לחשוב על אסטרטגיות, אבל לקיים אסטרטגיה אקטיבית בצורה התרבותית הזאת אי אפשר. וחיים, משהו אליך. שמע, אתה עשית קצת צחוק ואמרת, אל תלכו לאוסלו, עוד אפשר ללכת לאברהם אבינו. קודם כל, שמע, מי שלא לומד את ההיסטוריה, חוזר לטעויות עוד פעם ועוד פעם. אז נכון שלאברהם אבינו אפשר לוותר עליו בשלב זה, למרות שאני אישית לא מוותר עליו. אבל פה אני מוכן לוותר. אבל אוסלו זה ההווה, אוסלו זה לא מי יודע מתי. אוסלו זה הדור שלנו, חיים, ואוסלו השפיע. היא השפיעה לרעה, היא השפיעה לטובה, אי אפשר לוותר עליה. כמו שאי אפשר לוותר, חיים, ואני אזכיר לך נשכחות, חיים, שאתה ואני הופענו בטלוויזיה בחיפה, באיזה ערוץ בחיפה, ואתה אמרת באותו כן. ערוץ, אם אתה זוכר, שרבין מנהל את העניינים כמו איזה, אני יודע, אמרת משהו צלבני או... או ביזנטיני, כמו איזה ממלכה ביזנטינית. נו טוב, אם אתה מנהל את זה כמו איזה מין משהו ביזנטיני, דבר טוב מזה לא יכול להיות, כי מוחמד ואנשיו את ביזנס הרי סילקו מפה ויקו אותה מכה, אחר כך באו הטורקים והשמידו אותם לגמרי. זאת אומרת, במילים אחרות, מוכרחים לעסוק, וכמו ש... אמר משה ביסודות, ואז אני רוצה לסיים ולומר, חברים, צריך להודות כמה שלא נעים, שהיסוד הוא התפיסה, נקרא לזה פואטית כמעט, התפיסה הרומנטית של בן גוריון וחבריו, שאנחנו נקים פה חברה חדשה ואדם חדש. זה כמובן דבר שמשה ברנט מתנגד לו, מהסיבות שהוא אמר, אבל אני מדבר על סיבה אחרת, כי אם אתה הולך להקים פה, או לכונן פה, חברה חדשה,
שוויונית, צודקת, לא נלחמת, שכולם יהיו מאושרים שזה קורה, לא צריך צבא. ואם לא צריך צבא, לא רק שהגענו למלחמת העצמאות בלי צבא, כמו שבן גוריון עצמו אמר, אלא אלה שלא היו צבא, הם בנו את הצבא, והם בנו את הצבא כדרכם וכדמותם. זאת אומרת, צהל המיליציוני הוא צבא שהקימו אותו, אפשר להגיד, אנשי מיליציה, אם אומרים על צהל של מיליציוני, זה כאילו ביקורת. אבל זה שארגון ההגנה והפלמ"ח היו מיליציה, זה לא ביקורת, זה מה שהיה. אבל עכשיו הם באו והשאירו את המיליציה, וכל זה כחלק מהחזון של אדם חדש בחברה חדשה. כל הדברים האלה, אני לא אומר שצריך לשנות וצריך לוותר על השאיפה לשלום. שאיפה לשלום זה כמו השאיפה לגן עדן. אוקיי, אז אנשים שואפים לגן עדן, אחרים לא שואפים לשלום. אני סבור, כמו שאמר הרקלייטוס, שהמלחמה היא אבי הכל, ולפחות ההיסטוריה מצדיקה את זה. אז זה גם פילוסופיה וגם היסטוריה. וחיים, לא מאברהם אבינו, גם אברהם אבינו נלחם, אבל כל הזמן יש מלחמות. בכל מקרה, את התרבות הזאת צריך לשנות. ואיך לשנות אותה? שאנשים יבינו את המציאות. כשיבינו את המציאות, יבינו שאת מלחמות צריך לנהל, את הניהול צריכים לעשות בעלי מקצוע, ולא לא ארבע אמהות או אמהות אחרות שילדיהם או בעליהם הם בני ערובה. טוב, ועכשיו אנחנו עוברים לסיבוב השני. 5 דקות כל אחד. פצי, בבקשה. הדבר הראשון שציג פה זה כמובן שמחה לשינוי שאני שומע מחיים אסה על הצורך בשינוי תפיסת הביטחון. חיים, את התפיסה הזו בלי להשין, כן, השינוי הזה התחולל בכיכר מלכי ישראל 1982 על רקע מאבק שפתחה אופוזיציה. הגיע הזמן, ואני מסכים איתך, ש לקבוע תפיסת ביטחון למדינת ישראל, שמזה 41 שנים מתנהלת ללא תפיסה, ללא שום מחויבות, והמצאות מהמצאות שונות. הדבר השני, צריך לומר כך, לגבי הדרישה של חכיים, לעצור בביקורת על אוסלו ואריק וכו' וכו', אני מסכים איתך, זה כבר היה. זולת דבר אחד, חיים, זולת דבר אחד. ההתעלמות של רבין ובעיקר של המטה הכללי מההשלכות הצבאיות, לא היה להם שום הצדקה. העיסוק שלהם אך ורק בהתסת הסתת מחנות הקבע, העיסוק בקווי חשמל וביוב הייתה טעות. שינוי אסטרטגי כל כך משמעותי, חייב התייחסות צבאית שלא הייתה, לא הייתה אז כפי שלא הייתה היום. בסוגיית השבועים, איך ניתן להתעלם ממנה? ראשית, אני רוצה לומר לכם גילוי נאות, אני נדמה לי מכל הצוות או מכל המירור הציבור, הייתי הקצין הבכיר היחידי ש היה צעד בבגץ נגד החלטת הממשלה לבצע את עסקת שליט. אורי, אתה יודע את זה? לא, אני כל פעם לומד דברים חדשים. כן, כן. ואני צדקתי. הנימוקים שלי היו אחד לאחד. אומנם השמיע אותם מעורך דין מטעמנו, אבל זה לא בבגץ. והטעויות האלה נמשכות מאפיין את אותם טעויות, זה התעלמות לחלוטין מהיכולת הצבאית. עכשיו, לגבי העניין הזה של עיסוק בשבועים, תראו, מלחמה יש לה התחלה. יש לה את מהלכיה שלה, ויש לה את הסוף. והסוף בדרך כלל
הוא בהגעה להסכמים כאלה ואחרים. אי אפשר להסכים במהלך המלחמה לשום דבר. זה לא עובד. בטח לא הכוונה שלי להסכים לדברים קרדינליים, כמו הפסקת אש. רבותיי, מלחמה, אחד המרכיבים זה הלחץ, כן? על הצדדים, כל צד וצד, כשאורי, איך אמרנו על לקח בסן סימון, אז במלחמת העצמאות, מי שנשבר ראשון מפסיד, ומי שלא נשבר מנצח, על שעיריות האומץ והנכונות, בסופו של דבר הצלחנו, וזה הלקח, הוא לא השתנה. הוא שריר וקיים עד עצם היום הזה. הוא הזכר הנושא הזה של איתך, דווקא אתה, אורי, כמעט חשבתי להאשים אותך, ובעצם אני מאשים אותך בסילוף, השילוב הזה של תוכנית הפעילות שהגשתי למטה הכללי, בעצם לפיקוד צפון, והצגתי במשך שעתיים תוכנית, בשנת 85, אז כבר היו ארבעת האימהות, אבל לא בגללם, אלא תוכנית צבאית נטו, שבה המלצתי להוציא מיידית את כל הצבא מלבנון, ומעט לעט, על בסיס המובלט, להכניס כוח אלוגדתי למשימות צריקה, כמובן, המסמך מודיעין שנאסף, מעט לעט הכוונה מחודש לחודש, למשך 24 שעות ולצאת הביתה בשלום. אני צריך את ה-18 שנים המטורפות האלה שבהם שהיינו, בהם הוקנו, בהם הפקרנו לידי החיזבאללה, שלא היה קיים, זה היה ארגון אמה. הפקרנו את ההרתעה, הנכס החשוב ביותר בתפיסת הביטחון שלנו, אבל עם מערכת ביטחון כל כך שוגה כפי שהייתה אז וכפי שהיא פועלת היום, זה המחיר. והדבר לפני האחרון, תראו רבותיי, הזכרתי את נושא השגרה, הזכרתי את הפקרת ההכנות שלא מנעו את השבת השחורה. תראו, אין ניסים, כנראה שחלק מאותם סיבות עדיין נטועות עמוק בהוויה הצבאית העכשווית. אני יכול רק להמליץ לקברניטי צה"ל להתבונן מה שנקרא בנוהל הקרב, כפי שמופיע בתורת המלחמה שלנו, שם נאמר שמעת לעת חייבת המערכת לסיכומים עד כאן, ולמעשה קטע שבו המערכת בוחנת את טיב פעילותה, הלקחים המתבקשים והשרשתה מהר כשניתן בגייסות הפועלים. הדברים האלה לא היו בעבר, והדברים האלה לצערי הרב ניתנים להשרשה בשיטת אימונים מיוחדת שאני מחזיק בכיסי וכבר מימשתי אותה בצהל בשבעה תרגילים הגלותיים, ואין לי מי לדבר בצבא. זה דבר מטורף, דבר מטורף, וזה שלנו, זה כחול לבן שלנו. ודווקא בתחום שבו נכשל צה"ל באופן תמידי ובכל המלחמות, והכוונה לכשל מערכת הפיקוד והשליטה, זה מיותר לגמרי. בלעדי זה אנחנו משלמים מחיר מיותר של דם ודמים. ובזה אני אסתפק לחמש דקות. תודה רבה. רק רגע. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.